שלום, אני ליאת ואני אדריכלית. הצטרפתי לסדנה של ליאת קדוש כדי לשפר אסטרטגיות שיווק לעסק שלי, עסק עצמאי לאדריכלות ועיצוב פנים שקיים כבר מעל 20 שנה. בסדנה עברנו על מסרים לשיווק, דיוק מסרים, תוכן איכותי ואמיתי, הכל מאוד תפור לעסק שלי, מאוד אישי. אני יכולה לומר שנחשפנו גם לכלי AI באופן מעשי, שאני משתמשת בכלים האלה עד היום. מהסדנה יצאתי עם המון תובנות חדשות, טובות, ליישום ולעבודה בפועל, בשוטף, ביום יום שלי, וגם בצורה קלה שניתנת להשגה בלי יותר מדי מאמץ ובלי יותר מדי שעות של עבודה בנושא שיווק, אלא בצורה מאוד ממוקדת. הסדנה הייתה מאוד נעימה, מאוד מלמדת, ועם אופציה לשאול שאלות בצורה חופשית ולקבל תשובות ענייניות וטובות ואיכותיות. אני מאוד ממליצה, ותודה לליאת.